אקח אותה לסיבוב בשכונה ויראה לה את הנוף פה ושם, זה עוזר, אני לא משתכר, פה ושם היא תצחק. פתאום הוא ישים את ידו על כתפה, השמלה תתכמת, היא תחשוב על הבית, פה ושם זה עוזר, אני לא מוותר, פה ושם היא תצעק. בוקר טוב עולם, יש ברבורים באגם, בוקר טוב עולם, אני הולכת מכאן, בוקר טוב עולם, יש ברבורים באגם הזה, באגם הזה. האם ראי דרשת כאן? לא, ברחתי. אל תגידי לו, בסדר? שפתיים חתמו. האם אתה יכול להגיד לי למה ברחת? כן. ראיתי מכתב ישן. אני לא יודע מי שלח את המכתב, או מה היה כתוב בו, אבל אני יודע שהיה מכתב לסבא זיסקי. ואמא כעסה וצעקה, והיכה אותי בפנים. אני לא יודע למה היא כעס כל כך הרבה, אבל פחדתי. חשבתי שאולי אתה תוכל להסביר לי את כל מה שקרה, אני מבולבל. תמיד אספר לך סיפור. אני רוצה שתקרא משהו. אבל סבא, הוא כבר קרא את זה 10 פעמים. ומכל זה לא נשאר כלום, שום דבר. אתה מבין? מעיר של 20,000 יהודים לא נשאר אף אחד שיספור איך היה. אף אחד. הוא היה ילד פלא. הוא היה בן 11 כאשר גמר את בית הספר למוזיקה. הוא לא היה ציוני, אבל היה לו לב יהודי חם. לבן שלו לא נשאר זכר. נתן את השם מנדל על שם אחיו שמת. כן, לב יהודי חם היה לו. לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים, ונתנו לו אביו ואמו. לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו, ונתן לו הערים. לכל איש יש שם שנתנו לו ההרים, ונתנו לו כתליו. לכל איש יש שם שנתנו לו המים.